שלום לכולם ותודה שאתם צופים בסרטון שלי היום. בסרטון שלי נדבר על שינויים. למה אנחנו מפחדים משינויים? שינוי הוא בעצם תהליך בלתי נפרד מהחיים שלנו. הוא יכול להגיע בצורה של מעבר למקום חדש, התחלה של עבודה חדשה, אפילו שינויים של הרגלים שלנו בעצמנו. כל הזמן מתרחשים אצלנו שינויים. שינוי פנימי, שינוי ברגשות, שינוי במחשבות, שינוי דורש מאיתנו להתאים את עצמנו למציאות חדשה. שינוי דורש מאיתנו להיפרד ממשהו ישן ולהיפתח למשהו חדש, ולעיתים בלי לדעת בכלל מה צפוי לנו בעתיד. אי ידיעה מוחלטת, ולמרות הפחד והחשש שהשינוי הזה מעורר בנו, הוא גם מביא איתו הזדמנויות לצמיחה אישית, להתפתחות, להתחלות חדשות, ובכל פעם שאנחנו מתמודדים עם שינוי, אנחנו בהכרח נלמד גם משהו חדש על עצמנו. אנחנו מחזקים את היכולת שלנו להסתגל, להתמודד עם האתגרים החדשים של החיים. שינוי הוא גם הזדמנות להיפרד מהרגלים ישנים, להתקרב לעבר המטרות שלנו והשאיפות שלנו, ולהיפתח למשהו חדש שיכול להתאים לנו. וחשוב לזכור שכל שינוי, גם אם הוא קשה בהתחלה, הוא עשוי להוביל לשיפור בחיים שלנו בטווח הארוך. אז כשאנחנו מאמצים את השינוי, במקום להתנגד לו כל הזמן, אנחנו מאפשרים לעצמנו להיפתח, לגדול ולסגשג. עוד טיפים על שינוי, בסרטונים הבאים שלי. אהבתם? שמרו, שתפו. ביי!